כאילו המועמד הזה היה נראה יותר טוב. כן. קצת יותר צעיר, אבל יש לו כזה... וואי, יש שם כל כך הרבה אנשים שמתראיינים, לפעמים באמת קשה לבחור. כן, כאילו במיוחד שמדובר באנשים צעירים בלי הרבה ניסיון, ממש קשה לבחור ככה. נכון, אבל בסוף יש מסרים עיקריים שאנחנו מחפשות. לדוגמה, החיסרון שלהם זה באמת החוסר ניסיון. אז אני למשל מחפשת מישהו שנכון ללמוד ולהתפתח. אני מסכימה, אני אוסיף שגם חשוב לי להרגיש שאני יכולה לסמוך על הבן אדם. ולא תמיד חייבים ניסיון מקצועי בשביל להראות אחריות. לצורך העניין, מתמודד יספר לי על השירות הצבאי שלו, על עבודה שעשה תוך כדי לימודים או אפילו התנדבות, זה מספיק בשבילי כדי להוכיח שהוא מסוגל לקחת על עצמו משהו, וזה בדיוק מה שאני מחפשת. כן, אין ספק שאחריות ומוכנות ללמוד הם דברים ממש חשובים, ואולי אני גם אוסיף את הדבר שאני הכי אוהבת, שזה כאילו ההתלהבות של המועמד. את מתכוונת הרצון שלו לעבוד כאן. כן, בדיוק. אני אשאר גם את זה. אפשר ממש להרגיש כשמישהו רוצה לעבוד דווקא כאן. כשהוא מתעניין, שואל שאלות, ומראה שבאמת אכפת לו. בסוף, אלה הדברים שעוזרים לנו כמגייסות, כאילו לזכור אותו ולהשאיר אותו בזיכרון שלנו. ואז אולי גם לקחת אותו לעבודה אחרי זה. אז אם נסכם, שלושת המסרים העיקריים שצריך להדגיש בעניין עבודה הם מוכנות ללמוד, אחריות ורצון לעבוד כאן. אני כבר מחכה לראות איך אתם תיישמו את זה ברעיון עבודה הבא שלכם.